שלום וברוכים הבאים. בסרטון הזה אנחנו נראה מאיפה אפשר להוריד את ה-SentOS או את ה-Enterprise Linux כדי לתרגל בבית שלכם על מכונה וירטואלית. מה שאנחנו רוצים להוריד זה בעצם קובץ ISO של DVD של ההתקנה. אז נתחיל מהדרך הפשוטה ביותר שזה להוריד SentOS, אנחנו רושמים בגוד... בגוגל SentOS. ונכנסים לאתר של CentOS.org. כאן ישר יש לנו את הכפתור של Get CentroS Now. עכשיו יש לנו שתי אופציות, אחת CentOS Linux DVD ISO ויש לנו CentOS Stream DVD ISO. אנחנו רוצים את ההתקנה המלאה שזה ה-CentroS DVD ISO. לוחצים על זה ו... מכאן אנחנו ישר הופתע אותנו לרשימה של אתרי אחסון שמאחסנים את האימג'ים של ה-DVD של סנטו-אס. אנחנו נבחר אחד מהם, אם הוא יהיה איטי מדי אז ננסה לבחור אחד אחר, ואם אף אחד בארץ לא יהיה מהיר מספיק אז אפשר לבחור אחד מהעולם, נבחר נגיד את זה, וההורדה שלנו תחל. לאחר uh, שאנחנו מורידים את האייזו, אנחנו נשמור אותו בתיקייה שאנחנו שומרים שם את האייזוים. במידה ואנחנו נרצה להוריד רדת אנטרפרייז לינוקס, אנחנו בעצם יכולים לעשות את זה בצורה הבאה. היות ורדת זאת מערכת שמשווקת uh, תמורת uh, תמורה כספית, אנחנו יכולים uh, לראות, לבקש אבלואציה של רדת. אז אנחנו נרשום Redit Evaluation וניכנס לעמוד הראשון שמופיע לנו. כאן יש מגוון מוצרים שלהם אפשר לבקש Evaluacy ולרדת uh, Enterprise Linux Server אפשר לבקש.